היום אני הולך לפגוש אמן מאוד מיוחד שעובד עם חומרים מהטבע ויוצר עיצובי זכוכית ואור שאי אפשר להתעלם מהם. שלום. שלום, נועם. שמע, יש לך מראה של אומן אמיתי, כמו שדמיינתי. תודה. שמעתי הרבה על אומנות הזכוכית שלך, ומאוד מעניין אותי לראות אותה. בבקשה. זה החומר הגלם שלי, כבד, נכון? כן. זאת זכוכית. וכשהיא נכנסת לתנור, בואו נלך לתוצאה הכמעט סופית, זאת הזכוכית שלי. שהדבר הכי בולט פה זה צבע הדבש. זה הבסיס לכל המנורות שלי. כל עבודה פה שאתה עושה היא עבודת יד? הכל פה עבודת יד. כל דבר, אתה רואה, אין אחד דומה לשני. הנה, בוא תראה למשל כאן, תראה את הצבע האדום, אדום לא זהה לכל אדום אחר. אז באמת, מאיפה אתה שואב את רוב מקור ההשראה שלך ליצירה? תשמע, אני חי בכנרת, במושב אלמגור, על שפת הכנרת, אני חקלאי, אני מגדל מנגו, זה צבע המנגו. האדמה והמקום שאתה מגיע ממנו, זה המקום בעצם שאתה... רק משם, הכל נוצר שם, שם זה הסטודיו, ושם זה האווירה, ושם זה החום, וזה הכל ביחד. ואותה זכוכית דבשית, אנחנו לא עושים רק מנורות, למשל תראה את הקיור הזה, קיור יפה, גדול, אתה מדליק את האור של האמבטיה, הוא נדלק, כן? וכולו משטח אחד, בלי צבע, הוא עובד חזק מאוד, בטמפרטורות גבוהות מאוד, הוא פשוט יוצר את כל המרקם הזה. פה אני ניסיתי להגיע לפלחים נוספים, טעמים אחרים, וזאת סדרת הסטארס. יותר נקי? יותר נקי, יותר לקהל שאוהב יותר בהיר, יותר נקי. זאת מנורה שבמקור שלה קראנו לה נרות שבת, אבל הדגם זה סמלת כלולות. וגם התמונה הזאת היא בעצם מתבצעה באותה טכניקה? באותה טכניקה שאני קודם מכין את הזכוכית, מהזכוכית הרגילה, אני מכין אותה, אני צובע אותה, אני מסדר אותה, אני מצייר אותה, ולמשל התמונה הזאת זה למעשה לי בא רעיון, מאחר ואני עושה הרבה בתי כנסת, כן. אז זה תפילת תשליך. יש פה אנשים עומדים ומשליכים את החטאים על חוף הים, ואתה רואה את הדגים שם, ואתה רואה את הקרקעית ואת הראשים ואת הכל, וכל זה נעשה אחרי הכנת הזכוכית. אחרי ייצור הזכוכית, אני מצייר על הזכוכית, ושוב פעם לתנור, ושוב פעם מוציא החוצה, ואז הנה יש לך תמונה מהירה ויפה בכל הצבעים. שמעון, איך התגלגלת לכל עבודת הזכוכית הזאת? אני בעבר עסקתי בחינוך, ניהלתי מוסדות חינוך. הרבה שנים, ובמשך כל השנים היה לי תמיד שיגעון של הזכוכית, אהבתי את הצבעים של הזכוכית. היה לי תנור בבית, עשיתי הרבה ניסיונות, וחיפשתי במשך שנים רבות את הזכוכית, עשיתי כל מיני דברים קטנים, אבל חיפשתי את הזכוכית, בהתחלה לא כל כך ידעתי מה אני הולך למצוא, איזה צבע זכוכית. לאט לאט ידעתי שאני הולך לקראת הדבש, הוא מתאים לכל דבר, לכל גוון בבית. ובוקר אחד, כשאני פותח את התנור, ואני מגלה את הדבש, עשיתי עוד כמה ניסיונות, ידעתי שזה כאן, ומשם עזבתי את כל מה שעשיתי, הייתי מנהל בתי ספר, עשיתי כל מיני דברים, נשארתי בחקלאות, כמגדל מנגו, ואת הזכוכית התחלתי לפתח. העובדה שאני מעריך אנשים שיש להם חיבור לטבע רק התחזקה אצלי אחרי המפגש עם שימאלה. בינתיים עד שהחליט להעביר את מקום מגוריי לאיזה מצפה בצפון, אלך להתענג לי עם איזה גלישה קטנה בים. מי יודע, אולי העם יביא לי השראה והפוך למעצב גלשנים בינלאומי. הכל פתוח.